ואשקלון. זה מחר. לא, אבל מה עם אשקלון ואשדוד וגדרה ותל אביב ונראה? לא, אבל מה? אומרים לך שזה היה אתמול. לא, היה אתמול, היום זה ערב שואל. אחר. אז עונים לך. אני רק שואל. עונים לך, זה היום משהו. תענה. היה אתמול, איפה היית? לא, אני שואל. עונים לך, מה אתה שואל? עונים לך. היה אתמול, איפה היית? לא, אני שואל אבל מה עם אשקלון, מה עם שדרות, מה עם אשדוד, מה עם האנשים שם? שמעת שם גם סרטונים? לא שמעת את התשובה? בחור, היה אתמול. אתה לא רוצה להיות פה, תצא. מה זה ארגון טרור ואתם בצלם אומרים שזה לא ארגון טרור? אתם לא מתביישים? אתם תומכים בארגון טרור? סלח לי, אתה סתם באת להפריע. ואתם אומרים שזה לא ארגון טרור? באת להפריע. אתם לא מתביישים? לא מתביישים. להגיד שארגון שרוצח ילדים ויורה טילים זה לא ארגון טרור? זה לא להתבייש? תקליט אותו ותסביר לכולם את מה שאתם עושים. למה אתם מפריעים? לא, יש לכם זכויות, אבל גם לנו יש זכויות. לא, אתם מפריעים לנו. אתם יחד, אתם עושים את זה. מה אתה רוצה ממני? לא, אני מבקש ממך. הוא שואל שאלה, אני לא יודע מה אתה רוצה, אני לא מפריע. לא, אני שואל אותך. שאלתי במה? אתה קצת מפריע לי. מרגע שנכנסת ואחרת, ביקשתי אותך. הטלפון שלי לא עובד. לא, אבל זה מישהו חברה שלי צריכה להתקשר אליי והטלפון שלי לא עובד. צריך לשלוח לי הודעה. בסדר, אז תצא החוצה, תסגור, אין לי בעיה עם זה. אז מה, אני לא הפרעתי לך. אני כל הזמן רואה את עצמי בטלפון. אני רוצה לראות סרט. איפה היית אתמול? היה אתמול. מי שכשביקשתי. תכבד אותי. אני מכבד אותך, תכבד אותי. יש משחק של בית"ר, מה אתה מסתכל? אני רק שואל שאלה.